סליחה. טוב, סליחה. עוד פעם? מה? סליחה. סליחה? סליחה? ככה מבקשים סליחה? ככה מבקשים סליחה? תהיה גבר, תשפיל את עצמך, תהיה גבר, תהיה סמרטוט, תהיה גבר, מה יש לך? תיגש אליה, תגיד לה... ככה מבקשים סליחה? ככה מבקשים סליחה? תיגש אליה, תגיד לה... סליחה, על שפגעתי בך, סליחה, הרי הכל מאהבה. לא התכוונתי כלל, רציתי לבקש סליחה. ככה מבקשים סליחה? תיגש אליה, תגיד לה... תסלחי לי. אם פגעתי בך ילדה, תסלחי לי, תסלחי לי, תסלחי לי. תישארו ביחד, תבקשו סליחה, וכל לא סתול סיפור, מה העניין? אני הייתי נשארת איתו, הליקופטר יקירי, אבל תבין שאני מוכרחה למצוא את עצמי. מוכרחה למצוא? כי עלי קיבקה למצוא את עצמך. תגידי תודה שהוא מצא אותך ואת מצאת אותו. המצב בשוק לא מי יודע מה, וכמו שאני רואה אתכם לא יהיו עליכם קופצים, אז יאללה. תישארו ביחד ונגמר העניין. יאללה, יורם,